היה חכם אחד גדול, אחד מגדולי המקובלים, תלמידי האריז"ל, קראו לו החסד לאברהם. רבי אברהם אזולאי. כולם זוכרים אותו בזכות הנכד שלו, החידה, חיים דוד יוסף אזולאי. אבל ידוע, גר בחברון, עיר הקודש, והוא כותב בספרו דבר שחייבים לזכור אותו, כל פעם שאתם אוכלים תאנה מארץ ישראל, לא תאנה מטורקיה, תאנה מארץ ישראל, או ענבים, או אפילו תפוזים מארץ ישראל, כל פעם שאתם אוכלים לחם מארץ, כל דבר שאתה אוכל מפירות הארץ, תזכור אותו. הוא אומר, מפני מה לא ירד מן בארץ ישראל? אז הוא אומר, בחוץ לארץ, מחמת המציאות של ממשלת השרים, קורא לזה, אין מספיק קדושה. ולכן, יש את החצילים וקישואים השומים של המצרים, ויש את המן הקדוש, שהוא לחם אבירי מאכל איש. אבל בארץ ישראל, מחמת קדושת הפירות, החומר, הפירות האלה, מחמת קדושת הפירות, המן נמצא בתוך הפירות של ארץ ישראל. הוא אומר, זה יותר מעלה מאשר המן שירד במדבר. שמה היה ניתוק בין שמיים לארץ. היית צריך לקבל את זה ישר. פה הקדושה העליונה מגיעה דרך פירות ארץ ישראל. ולכן בשבת אנחנו מכסים את החלות כדי לזכור שבאמת זה מן. שלא תתבלבל ממראה העיניים שלך, מהסומסום. זה מן, זה המן, זה המן. ואדם צריך תמיד כל פעם שהוא אוכל להתבונן בעניין הזה. שהוא אוכל למעשה לחם אבירי מאכל איש, את האוכל הרוחני, הזך העליון, שמתעטף ומתלבש באוכל נראה מהעולם הזה. ובאמת, זה המעלה הגדולה ביותר של ארץ ישראל, ולכן אנחנו אומרים בברכת מעין שלוש, לאכול מפריה ולסבוע מטובה, יהי רצון שנזכה באמת להרגיש את קדושת המן נבלה בעברנו, מגדל אותנו, מקדש אותנו, מחזק אותנו, אמן ואמן.